באר שבע עם עוד התקפה, דוד זאדה אל הרחבה, הנה הראשון, שלומי ארביטמן כובש את שערו הרביעי העונה. הפועל באר שבע עולה ל-1-0, ולא סתם המוצץ בפה, כי יש תינוק בבית והתינוק עוד לא יודע, אבא שלו כבש שער, והפועל באר שבע עם 1-0. יפה, קודם כל האגף, רן רול צריך לעזור לאבו אביד, שמסמן גם עם היד לרן רול. בסופו של דבר מחליפים ביניהם שטח, אבל דוד זאדה מהר יותר, והשער של ארביטמן לא פשוט, לא קל לקבל כדור מסובב שיורד על הרצפה רגע לפני שאתה מניף את הרגל, אבל ארביטמן עם שמאל החזקה נועל את כף הרגל, יורה לרצפה.